הכלי מספר 1 לפי המדע למניעת סרטן ומחלות לב זה לא תרופה, תוסף תזונה יקר או דיאטה טרנדית, אלא להזיז את הגוף שלכם. מחקרים חדשים מראים שלא להזיז את הגוף שלכם מסוכן הרבה יותר מאשר עישון, ומעלה מאוד את הסיכוי שלכם למות מסרטן, התקפי לב והרבה מאוד סיבות נוספות. אני עמוד זיווב, דוקטור לביולוגיה תאית ומולקולרית ומומחה ביישום שלהם בחיי היום-יום, ואם יש לכם איזשהו עניין במניעה של סרטן או מחלות לב, אם יש לכם רקע משפחתי כזה, הפוסט הזה נועד ממש בשבילכם. במחקר ענק ופורץ דרך שפורסם בכתב העת החשוב JAMA, חוקרים עקבו במשך 8.5 שנים אחרי 120,000 איש בשביל לראות מה ההשפעה של כושר אירובי על תוחלת החיים שלהם. הממצא היה פשוט ומדהים. ככל שהכושר האירובי של האנשים גבוה יותר, הסיכוי שלהם למות מסרטן, ממחלות לב או מכל סיבה אחרת יורד בצורה משמעותית, ואין לזה תקרת זכוכית. כלומר, ככל שהכושר האירובי גבוה יותר, ההגנה טובה יותר. לא נמצא מקום שבו הגרף מתאזן. יותר טוב, אז יותר טוב. עוד נתון מדהים ביותר שעלה מהמחקר הזה, שכושר אירובי נמוך במיוחד, מסוכן לחיים שלכם פי 10 מאשר עישון. עוד מחקר מטורף למדי, זה המחקר הזה שעקב במשך 42 שנים. אחרי למעלה מ5,000 איש, והראה את אותו נתון חשוב ומדהים. ככל שהכושר האירובי שלכם יותר טוב, הסיכוי שלכם למות מסרטן יורד בצורה משמעותית. עוד נקודה מאוד חשובה זה שההגנה של הכושר האירובי על החיים שלכם, אין לה שום קשר לרקע המשפחתי שלכם. כלומר, גם אם אתם באים כביכול עם גנים בעייתיים, עם רקע משפחתי קשה, שיש לכם הרבה מחלות לב או סרטן, ההגנה עדיין תקפה. כלומר, הדבר הזה זה כלי שאתם יכולים להשתמש וחשוב שתשתמשו בו, לא משנה מה הרקע שלכם. אז אני רוצה עכשיו להסביר לכם למה בעצם הדבר הזה הוא כל כך חזק ומגן על החיים שלנו בצורה כל כך מגוונת מכל כך הרבה צרות, ואחר כך קצת פרקטיקה. מה המינימום הנדרש בשביל להקנות לכם הגנה משמעותית ממחלות כרוניות. אז למה בעצם הדבר הזה שנקרא פעילות אירובית זה כל כך חזק? מכיוון שכאשר אנחנו מזיזים את הגוף שלנו בצורה הזאת, אנחנו פונים לביולוגיה המולקולרית שלנו ברמה העמוקה ביותר האפשרית. כלומר, ברמה שמבדילה בין חי לדומם. אבן הפינה בהבדל בין חי לדומם זה שחי יודע להשתמש באנרגיית חיים, להפיק ולהמיר אנרגיית חיים, מה שנקרא מטאבוליזם, זה בעצם לב ההגדרה של חי. וכאשר אנחנו עושים פעילות אירובית, אנחנו פונים ללב המטאבוליזם שלנו. דבר ראשון ומשמעותי ביותר שקורה שאנחנו מפעילים את השרירים שלנו, זה שהשרירים שלנו בשביל הפעילות שלהם, הם צורכים כמויות מאוד גדולות של אנרגיה. כלומר, גלוקוז. הם צורכים את סוכר הדם ומורידים את רמת הסוכר בדם שלנו, מה שמוריד את רמת האינסולין שלנו ומשפר את התנגודת לאינסולין, שזה אחת הרעות החולות שעומדות בשורש הרבה מאוד, אם לא כל התחלואה המודרנית, גם בגוף וגם במוח. כשאנחנו מורידים את רמות הסוכר והתנגודת לאינסולין, אנחנו גם משפרים מאוד את רמת הדלקתיות בגוף שלנו, וצריך להבין שחסימות העורקים שגורמות לנו להתקף לב, זה לא סתם איזה גוש אינרטי, איזה חתיכת אבן שנתקעה לנו באופן רנדומלי בכלי הדם וחסמה אותו, מדובר על תהליך דלקתי ארוך שנים שמצר לאט לאט את כלי הדם שמספקים דם ללב עצמו, ושאנחנו מורידים במשך השנים את הדלקתיות, זה אחד הדברים הגדולים ביותר שאנחנו יכולים לעשות ללב שלנו. מבחינת סרטן, צריך להבין שתאי סרטן הם מכורים לסוכר באופן יוצא דופן. הם עד כדי כך מכורים לסוכר שאנחנו מזהים תאי סרטן על ידי זה שאנחנו מזריקים לבן אדם מולקולות סוכר מסומנות, ואיפה שהסוכר הזה מצטבר, שם נמצאים הגידולים. זאת הבדיקה שנקראת PET-CT. ולכן, כאשר אנחנו מורידים את רמות התנגודת לאינסולין ורמות הסוכר, אנחנו מאוד עוזרים למחלות לב ומאוד עוזרים למניעת סרטן. דבר שני ומאוד גדול שקורה בתאים שלנו כאשר אנחנו עושים פעילות גופנית, זה שהסטרס הרגעי הזה של המאמץ הגופני, זה אחד הטריגרים החזקים ביותר שאנחנו מכירים לאוטופג'י. אוטופג'י זה אותו תהליך שבו אתה ממחזר כל מיני רכיבים בתוך עצמו. והתהליך הזה בעצם מנקה את התא מג'אנק מולקולרי שתקוע בתוכו, והניקיון התוך תאי העמוק הזה הוא מאוד חשוב למניעה של סרטן ולמניעה של שלל מאוד גדול של מחלות כרוניות. בנוסף, חוסר האנרגיה הזמני שאנחנו מפעילים כאשר אנחנו עושים פעילות גופנית גורם גם לאוטופג'י ספציפי של מיטוכונדריות, כלומר מחזור מיטוכונדריות, שאלה הרכיבים שמייצרים את האנרגיה הזמינה של התא שלנו ועומדים בלב המטאבוליזם שלנו, וכאשר אנחנו ממחזרים מיטוכונדריות ומקבלים דור
צעיר ורענן של מיטוכונדריות, אנחנו משפרים את המטאבוליזם שלנו ברמה עמוקה ביותר, כלומר אנחנו מרעננים את אנרגיית החיים שלנו. עוד דבר מאוד מאוד יפה שקורה למיטוכונדריות שלנו כאשר אנחנו עושים פעילות אירובית, זה כאשר אנחנו עושים פעילות אירובית והתאים שלנו משתמשים בגלוקוז ורמת הסוכר בדם יורדת, המיטוכונדריות שלנו נהיית יותר יעילות בלהשתמש בשומן כמקור אנרגיה. הדבר הזה, היכולת של המיטוכונדריות להשתמש גם בגלוקוז וגם בשומן, נקרא גמישות מטאבולית, וזה מאוד חשוב לפתח את הגמישות המטאבולית, בגלל שאז התאים שלנו מתרחקים מהתלות שלהם בסוכר, וככל שאנחנו יכולים לחיות בצורה אנרגטית יותר, עם רמות סוכר יותר נמוכות, אנחנו מפעילים לחץ מאוד ספציפי על תאי הסרטן, כי תאי הסרטן כאמור מכורים לסוכר באופן מיוחד, וכאשר המיטוכונדריות שלנו יעילות יותר בשימוש בשומן, אנחנו יכולים להוריד את כמות הסוכר ולגרום לסטרס ספציפי רק לתאי הסרטן. אגב, בהקשר הזה יש מחקר מאוד מאוד יפה שפורסם באוניברסיטת תל אביב, שמראה שפעילות אירובית גורמת לאיברים הפנימיים שלנו להיות הרבה יותר יעילים בשימוש באנרגיה שלהם, והצריכה המוגברת של אנרגיה על ידי האיברים הפנימיים שלנו גורמת לאיברים הפנימיים להתחרות בצורה יותר יעילה בתאי סרטן ומורידה את הסיכוי לחטוף סרטן גרורתי. שורה תחתונה, פעילות אירובית מורידה את הסיכוי שלכם לחטוף סרטן גרורתי, ואנחנו יודעים שסרטן גרורתי זה הקילר. אגב, אחת הבשורות המרגשות והחשובות ביותר מבחינתי בשנים האחרונות, זה שפעילות גופנית זה גם אחד הכלים היעילים ביותר לעצור תופעות פסיכיאטריות כמו דיכאון וחרדות ולשפר את הבריאות של המוח שלנו. בהרבה מאוד מקרים האפקט הזה הוא הרבה יותר חזק מהאפקט של תרופות פסיכיאטריות, וכמובן גם בלי התופעות השליליות המבאסות של תרופות פסיכיאטריות, כמו ירידה בחשק המיני והשמנת יתר. הדבר הזה הוא עד כדי כך גדול וחשוב בעיניי שפרסמתי קורס שלם רק על הנושא הזה של פעילות גופנית וההשפעה שלה על המוח ועל המצב הנפשי. הקורס הזה נקרא והמוח רץ, ואם זה מעניין אתכם אני אוסיף קישור בתיאור הסרטון. ועכשיו נעבור לחלק המעשי. מכיוון שאני יודע שהרבה מאוד אנשים, שאני רק אומר את המילה ספורט, הם מתחילים להתגרד באי נוחות. מה שאני רוצה להדגיש פה זה מה המינימום הנדרש שהמדע המודרני מראה לנו שאכן יעיל בהגנה על הבריאות שלנו, בדגש ספציפי לסרטן ומחלות לב, אבל ממש לא רק. אז הנה מחקר סקירה עצום היקף מאוניברסיטת קיימברידג' שהראה שאפילו 11 דקות ביום של פעילות בינונית כמו הליכה מהירה, זה כבר דבר יעיל מאוד בהורדת הסיכוי שלכם לחטוף מחלות, לב וסרטן ועוד כל מיני רעות חולות אחרות. 11 דקות ביום של הליכה מהירה. אם אפילו 11 דקות זה קצת יותר מדי זמן בשבילכם ואתם רוצים להעלות קצת את הרף לפעילות יותר עצימה, כמו ספרינטים או ריצה למעלה במדרגות, אז אפילו 3 סטים ביום של דקה עד 2 דקות יספיקו לכם לגמרי, וגם המחקר הזה הוא מחקר רחב וכיף מבחינת המשתתפים, ופורסם באחד מכתבי העת היוקרתיים ביותר בתחום, Nature Medicine. 3 דקות ביום לא תשקיעו בשביל להימנע מסרטן ומחלות לב. לסיכום, החדשות המאוד מאוד אופטימיות זה שפעילות גופנית זה דבר שפונה לביולוגיה שלנו ברובד המולקולרי העמוק ביותר, והדבר הזה הוא כל כך יעיל שאפילו כמויות מאוד קטנות ביום יגנו על החיים שלכם בצורה יעילה ממחלות לב וסרטן ומשאר בישים רעים שונים. אז בקיצור, תתחילו לזוז אפילו קצת, תעלו את הדופק שלכם קצת ותיתנו לגוף שלכם לעשות את פעולת הניקיון העמוקה ביותר שאנחנו מכירים. וכמובן, אם אתם חושבים שהמידע בסרטון הזה הוא מועיל, אתם למעלה ממוזמנים לשתף לפחות בן אדם אחד שאתם אוהבים, ושאתם מאוד הייתם רוצים להמשיך לראות אותו עוד הרבה שנים ארוכות וטובות. תהיו בריאים ושמחים, ויאללה ביי.